ניסיון הוא דבר רב ערך, והוא מקצר תהליכי הדרכה, מגדיל את הסיכוי שהסטודנט יוכל לחשוב מחוץ לקופסה, יוכל להביא התנסויות קודמות ולהתאים אותן למצב החדש במקום העבודה. והתגובות של הסטודנטים באופן כללי הן מאוד מאוד נלהבות, וגם התגובות של מקומות ההתנסות השונים מאוד מעוניינים בסטודנטים באופן כללי, ורוצים שימשיכו להגיע אנשים שיודעים מה הם רוצים לעשות שם.